מה האתגר לאפשר למפתחים חיצוניים מחוץ למאנדיי לפתח משהו על גבי הפלטפורמה? קודם כל זה לא כזה straight forward, בסוף הרי איך מפתחים, כזה ניגשים לקוד, ומן הסתם למפתחים חיצוניים אין גישה לקוד שלנו, לקוד בייס שלנו. זאת אומרת, אנחנו צריכים לכתוב את הקוד באיזושהי צורה גנרית, שטוענת דברים דינמית וקוד של אנשים אחרים אל תוך המערכת שלנו. הדבר הזה מוסיף מורכבות, הדבר הזה מוסיף בעיות security מן הסתם, אנחנו צריכים כזה לעבור על כל מיני דברים שקורים שם. אז זה באמת מאוד רלוונטי להרבה חברות SaaS, גם הרבה חברות SaaS עושות את זה. יש להם מרקט פלייס, יש להם אפ סטור עם כל מיני פלאגינים ואפליקציות שאני יכול להתקין למוצר שלי. אז באמת המטרה פה זה כן לספק איזושהי תשתית פתוחה שתאפשר למפתחים לעשות כמעט הכל. ומצד שני אנחנו כן רוצים לספק להם את כל הכלים כדי שבאמת הדבר הזה יהיה כמה שיותר נייטיבי בתוך מאנדיי, ייראה כמו המוצר, ירגיש כמו המוצר. אז בשביל זה אני יכול לתת דוגמה ספציפית על באמת אזור מסוים שפתחנו במוצר, את האזור של האוטומציות והאינטגרציות. לא היינו מסוגלים לפתח את כל האינטגרציות שבאמת רצינו. זאת אומרת שדי בקלות יכולנו להוסיף טמפלייטים חדשים, אני מוסיף כזה קובץ אחד בקוד, מגניב, הוספתי טמפלייט. אבל כן באיזשהו מצב הגענו לזה שזה לא סקלבילי. ובכללי זה הביא אותנו למצב שרוב העבודה שלנו זה היה לעשות maintain לאינטגרציות האלה, ואפילו הגענו לאיזה רמות שכאילו היה אינטגרציות שהחלטנו לחסום כי הם יותר בזבזו לנו זמן מעזרו לנו. אז שעשינו באמת את המעבר הזה ל-Custom Recipe Builder, למעבר הזה של טריגרים ואקשנים, שלשניהם נקראים בלוקים. זאת אומרת, יש לי טריגר בלוק ויש לי אקשן בלוק, כשמשהו קורה תעשה משהו. זה היה ברור לנו שאנחנו לא רוצים שאנחנו נהיה היחידים שנפתח את הבלוקים האלה. וזה משהו שאנחנו רוצים להנגיש החוצה למפתחים חיצוניים. אז בעצם יצרנו את ה-Developer Center שלנו, את ה-Developer Portal שלנו, שבו מפתח יכול לייצר אפליקציה, אנחנו מראים לו מה היכולות שהוא מקבל, ובעצם איך הוא יכול לעשות את כל הדברים האלה. בנוסף, זה גרם לנו לעבוד בצורה שונה גם בקוד בייס שלנו. זאת אומרת, המפתחים האלה שמפתחים את האפליקציה, אין להם גישה לקוד שלנו. אז אנחנו לא יכולים להריץ את הדברים האלה באותה צורה כמו שהרצנו עד עכשיו. אנחנו צריכים לפנות ל-APIs חיצוניים, אנחנו צריכים לטעון את כל המידע הזה על הבלוק, כמו שהראיתי מקודם בקוד, שממש רשמתי את המשפט ורשמתי את הקונפיגורציה, הכל צריך להיות דינמי ובדאטאבייס, כי זה יוזרים אחרים שעכשיו בונים את המידע הזה ומכניסים את המידע הזה. אז בעצם היינו צריכים לשנות כל מיני דברים בארכיטקטורה שלנו כדי לדעת ולבוא לטעון את כל הדברים האלה דינמית, ולהראות ליוזר איזה בלוקים זמינים לו. אז קודם כל תמיד שכאילו מגיעים לדבר כזה חדש, השאלה שנשאלת זה אם אני משנה את הדבר הקיים או שאני בונה משהו לצידו שיודע לחיות. פה באמת בעולם הזה אנחנו ממש שינינו את איך שכל הדבר הזה מתנהל, אז כתבנו תשתית חדשה ליצירת האוטומציה. זאת אומרת, אני כן עושה פה הפרדה בין ה-UI לאיך אני בונה את האוטומציה, ולמנוע שיודע להריץ את הדברים האלה. אז את המנוע לא רצינו לכתוב מחדש, עשינו את השינויים בו כדי שהוא ידע להריץ גם את האוטומציות המורכבות יותר, החדשות האלה יותר. וגם לזה יש לנו כל מיני מנגנוני הגנה. זאת אומרת, כל פעם שנגענו במנוע, אתם יכולים לדמיין שזה משהו מאוד רגיש, אז גם לזה יש לנו כל מיני מנגנוני הגנה, כמו איזה שהם System Flags או Feature Flags, שאנחנו יכולים להעלות את הקוד בצורה בטוחה ולחבות אותו בשנייה אם נוצר איזשהו באג, והוא גם כן יחיה לצד הקוד הישן, באמת לשחרר את הדבר הזה בצורה בטוחה. בואו נדבר באמת על טיפים לאותם צוותי פיתוח, של חברות SaaS, שיש להם מרקט פלייס או איזשהו סטור שהם מנהלים אצלם. מה אתה יכול להציע להם כשהם ניגשים באמת לאתגר הזה של פתיחת הפלטפורמה למפתחים חיצוניים? מגניב. אז קודם כל יש לנו טרמינולוגיה שאנחנו משתמשים בה במאנדיי עוד מלפני עולם האפליקציות ו-External Developers של Core ו-Playground. מה זה בעצם אומר? זה אומר שכל צוות, כל דומיין בתוך החברה, מגדיר לעצמו מה ה-Core area שלו ומה ה-Playground area שלו. שבגדול זה אומר שהקור, אני לא מצפה שצוותים אחרים שלא מכירים את הקוד הזה ואת הביזנס הזה, בקלות יוכלו להיכנס ולשנות אותו או להרחיב אותו. זאת אומרת, זה משהו שהוא באמת מהותי, תחריות הצוות שלי. לעומת זאת, פלייגראונד זה אזור שכאילו אני כן אחראי עליו כצוות, ואני רוצה לפתח אותו בצורה כזאת שהיא תהיה מאוד נוחה לאנשים אחרים מהחברה לבוא ולהרחיב. אז מה שאנחנו מאוד מנסים להשתית היום במאנדיי זה לקחת את הגישה הזאת של הקור והפלייגראונד, אבל לא להשליך אותה רק על צוותים אחרים בתוך ה-R&D שלי, אלא איך אני מנגיש את הפלייגראונד הזה החוצה גם למפתחים חיצוניים. זאת אומרת, על כל פיצ'ר שאני עושה בדומיין שלי, אני רוצה לעצור ולחשוב מה הקור שלו ומה הפלייגראונד שלו, באמת לתכנן את הפלייגראונד הזה בצורה כזאת שגם מפתחים חיצוניים יוכלו להרחיב אותו. טיפ שני שאני יכול לתת זה API First Approach. זה גם כזה מושג שהוא יחסית מוכר בתעשייה, כמעט לכל מוצר, לכל חברה יש את ה-API שלה, שבעצם אמור לשקף את ה-UI. כל פעולה שאני יכול לעשות דרך ה-UI, אני אמור להיות יכול לעשות דרך ה-API.
הגישה של API First אומרת, אני מתייחס ל-API שלי כמוצר בפני עצמו. כמו שאני מוציא פיצ'ר חדש, יש לנו פה את טובי הדיזיינרים והפרודקטים שחושבים איך יהיה את החוויה הכי טובה ליוזר להשתמש בפיצ'ר הזה דרך ה-UI. אותו דבר צריך להשליך על ה-API. זה לבוא ולשבת איך הדבר הזה בא לידי ביטוי ב-API, איך יהיה את החוויה הכי נוחה לדבלופר מול ה-API שלנו לעשות את הפעולות האלה. וזה באמת משהו שהוא מאוד חשוב בעולמות ה-Open Platform, כי בסוף זה הדרך של אפליקציות להתממשק עם Monday, לפנות ל-API שלנו. עיקרון נוסף שאני חושב שממש יכול לעזור לצוותים זה dog fooding. מה זה בעצם אומר? זה מושג שאומר שאני רוצה להשתמש במוצר שלי בצורה מאוד קרובה כמו שהלקוח שלי משתמש. שמה זה אומר? גם בדוגמה שנתתי מקודם, של ה-recipe builder הזה שבנינו, של המנוע האוטומציות הזה, הוא של עצמו לא מודע למה זה Monday. זאת אומרת, פיתחנו את ה-trigger blocks וה-action blocks של Monday, שעושים create an item, שמשנים סטטוס, שעושים כל מיני פעולות במערכת שלנו, כאפליקציה. בדיוק כמו שמפתח חיצוני, עכשיו אני מפתח אפליקציה ל-Slack או אפליקציה ל-GitHub, ולא השתמשנו ביכולות מיוחדות לאפליקציה שלנו ולדברים של Monday. ומה שהדבר הזה נותן לנו זה, קודם כל, להכיר את החוויה ואת התשתית שלנו כמו שצריך. לעבוד עליה כמו שהלקוחות שלנו עובדים עליה, להכיר אותה ב-day to day שלנו, להבין את הבעיות, להבין את הפערים. אני גם מפתח, אני גם עשיתי אפליקציות, אני מבין מה הייתי רוצה לשפר שם. אז באמת, אם פותחים אזורים במערכת, ואז גם את הפיצ'רים שלנו אנחנו כותבים על התשתית הזאת, זה מאוד עוזר לנו לשפר את התשתית, להבין אותה ולהוסיף אליה עוד יכולות כל הזמן. יאללה, מגניב. עידו, תודה רבה. תודה לך אחי, היה ממש כיף. Yes.